من شينا معنی تلیه از زمان ایش لیگو بیگول اوت پاپس نیسه אבל לפעמים מה שקורה כתוצאה מחקירה אתה גורם לתודעה להיות עוד יותר אקטיבית ממה שהיא אז אני אשתף מה ראיתי בתוכי. כשיש חקירה שהיא מתמשכת, ככה זה נראה, זה בגלל שהתודעה מאוד אקטיבית. אז אם היא לא הייתה קורית, היה בעצם חלימה. היא אקטיבית מאוד. אז כשהיא אקטיבית, אז להתמזג איתה עם, עם פעולה פנימית על ידי חקירה, שאלת שאלות או ריכוז. במקום להתפזר על מחשבה אחת, על שאלה אחת, על כמה שאלות. התודעה כבר אקטיבית. אז אם לא הייתה, אז אם מתחיל לחקור, אז מתעוררת אותה התניה של אותה, סליחה, מוד, מצב של תודעתי שהוא רג'אסיק נקרא, אקטיבי, הוא פשוט רוכב על אותו, על אותו מצב עכשיו, השאלות, החקירה. אם לא הייתה מתרחשת חקירה, היית או בתגובתיות או בחלימה, בלי לשים לב לזה. ואז אדם יזהה בתוכו שכשאפילו שהתודעה אקטיבית והיא שואלת שאלות, יש יותר שקט ורוגע. יש יותר ריכוז ופחות איבוד אנרגיה.